קדימה. במועדן. בואי תנזי, בסדר. קידוש. בסוכות 7 ימים כל האזרח בישראל ישבו בסוכות למען ידעו דורותיכם, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל והוציאי אותם ממצרים, אני אדוני אלוהיכם. אלוהינו עד אדוני נקרא קודש, אשר תקראו אותם במועדם. וידבר משה את אדוני בני ישראל, סברי מרנן, חיים. ברוך אתה אדוני, ברוך הוא ברוך שמו. העולם בורא פרי הגפן. אמן. ברוך אתה אדוני, ברוך הוא ברוך שמו. העולם. אשר בחר בנו מכל העבירות ומנו מכל לשון וקידשנו במצוותיו. ותיתן לנו אדוני אלוהינו ואהבה מועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון את יום חג המצות הזה, הסוכות הזה, ואת יום טוב מכל חודש הזה, למען שמחתנו ואהבה מכלנו, הוא אמר חג המצות הזה? ויציאת מצרים. הבנו וחת אבותינו קיבלת מכל העמים מועדי קודשך, בשמחה ובששון הנחתנו. ברוך אתה אדוני, מקדש ישראל והזמנים. אמן. לבנה תאכל. תחתמי לתמת לי בבית. דווקא לא היית אומר לה, תשתקי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להישב בסוכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. את לא יודעת שמהם יצא? זהו, אוכלים. שמעת? כן, כן, די, די. יאללה, אוכל. תן לשתות קדוש. אוכל. יונתן. יונתן. ברוך הבא. למה אתה לא מדבר? תעביר מני. הנה כל אליך יסבר אותם בנשו. פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. לחיים. לחיים. Thank you. שרלין. נעלה את זה ליוטיוב. רגע, אם אני אשתה אחרונה אני הכי קטנה. לין. יש פה עוד קטנים. מה את עושה? לין. אני הכי קטנה. היא אחרונה? היא אחרית? כן. מי יותר גדול? היא. אני לא רוצה שאני אהיה קטנה. זהו? אביגיל, לא, באוריה, ואחר כך... אני מבקשת פעם הבאה לשבת לפי סדר השנייה. אחרון חביב. היא לחם מן הארץ. תראה איך הכוס רצה פה. לשבת לפי הסדר. בדיוק אני רוצה להגיד, אז תשבו לפי המותר. תעבירו. לא הביאו סכין ללחם? לא רוצה את זה.